טוב, ערב טוב נשים יקרות. קודם נברך בעזרת השם שיתגלה משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו בלעדי, במהרה יבוא למשיח דוד, אליהו נביא זכור לטוב. אני רק רוצה להזכיר לכם שיום חמישי הקרוב זה הפרשת חלה עולמית. בכל העולם יעשו הפרשת חלה, כי יום חמישי בלילה זה ערב תתווה בסיוון, ותתווה בסיוון זה היום שנולד ונפטר, יצא מן העולם, יהודה בן יעקב אבינו, ואנחנו עושים הפרשת חלה באותו יום. אז נשים יקרות, אתם מוזמנות, אני יודעת בכל מיני אתרים עושים את הפרשת חלה, אנחנו עושים בברוקלין, באולם אז ישיר, ועוד פעם הכתבת 1301, איסט 18, נכון? בין אל ואם, נשים יקרות, כולם מוזמנות, לא צריכים להביא כלום, רק תביאו את עצמכם בעזרת השם. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם שהשבת הזאת, שבת המרגלים, שלח לך, אז יש ב-toranytime.com וברבנית-iris.com, אתם יכולים לראות ממש, הקדוש ברוך זיכר אותי לתת שיעורים על פרשת שלח לך, ואז שם הקדוש ברוך זיכר אותי לתת על גלגול ועיבור מארי ז"ל, אז אפשר להסתכל ולכם דבר תורה. אנחנו ממשיכים בתומר דבורה של רבי משה קרדוברט וזכותו תגן עלינו. ואתם זוכרים בפעם האחרונה דיברנו על ציצית, אבל לפני שאני אגיע לציצית היה משהו שאמרתי קודם וביקשו שאני אחזור עליו. רציתי לומר לכם שגם הרב הרוש אמר שמה שאנחנו נוטעים בילדים שלנו כשהם קטנים, אפילו אם אחר כך הם סוטים מהדרך, הם חוזרים בחזרה למקורות. לכן חובה על אדם לאהוב את ילדיו, ממש לאהוב אותם ולזכור שהם חלק מגופו, וגם אם הם סטו מהדרך להתפלל לקדוש ברוך הוא ולבקש סייעתא דשמיא ולדעת שהם יחזרו ועוד יחזרו בגדול. דווקא אלה שסוטים קצת וחוזרים הם יותר אדוקים, יש להם יותר עירה, עירת שמיים חיצונית ופנימית. למה? כי הם כבר ספגו, אתם יודעים איזה מלחמה שלהם עם היצר הרע אחר כך, אז הם מכניעים את היצר הרע לקדוש ברוך הוא. ותדעו לכם שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים, כי הם לא התנסו בניסיונות האלה. ולפעמים תדעו לכם, כשאדם יורד למקומות לא טובים, למה מוריד אותו הקדוש ברוך הוא? בכדי שיקח מהמקומות האלה ניצוצות של קדושה ויעלה אותם. לא כל אחד יכול. אומר רבי שלום שרה בזכותו תגן עלינו, שמקום שפושע נמצא בו ויכול להוציא ניצוצות קדושה, צדיק גמור לא יכול להגיע לשם. לכן לפעמים אתם תראו שיש אנשים שיורדים, אבל כל ירידה למען עלייה. האדם הראשון ירד, הוריד את כל העולם איתו. למה? בשביל העלייה הגדולה שהגיע משיח. לכל, כמידת הירידה ככה מידת העלייה. אז תדעו לכם נשים יקרות, שלא תטעו באנשים שאתם חושבים שלרגע הם ירדו או שהם נמצאים במקום לא טוב. דווקא מהם יוצאת הכי הרבה תורה. כמו שאומרים, ייזהרו מעניים כי מהם תצא תורה. לכן חלילה וחס שלא ניפול בזה. למה? אומר החפץ חיים נשים יקרות, אני אתן לכם רק משהו קטן שאני חוזרת לנושא. אומר החפץ חיים כך. כתוב במסכת חגיגה, צדיק נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. ורשע נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. תקשיבו טוב, יש החלפה, ברוך השם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? יש רשע שלא מגיע לו המצוות שיש לו, אז הוא דואג שיתקל בצדיק, ואז יש החלפה. זה מלשון ויקח קורח. מי שבעל מחלוקת, מי שבעל לשון הרע, ממש מעביר לו. איך הוא מעביר לו? הוא לוקח את העבירות של אותו צדיק, מעביר לו אותו רשע, והוא לוקח את המצוות של אותו רשע, מעביר אותו צדיק. לכן, צדיק נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן, ורשע נותן חלקו וחלק חברו בגיהנום. זה לא לחינם נפגשים, לא לחינם מתפטפטים. יש מעבר, בדיוק מעבר ברוחניות של מצוות. כך היה עם משה ואהרון וקורח. כשקורח הוציא דיבתו רעה של משה, ואמר, מה, איך אתם באים ללמוד אצל משה? בגלל שאשתו מסכנה נתנה לו כזה עצה. אמרה לו, מה אתה שומע למשה? הוא גילח את כולכם, כי הוא רוצה לצחוק מכם. אתה הולך ללמוד אצל משה רבנו? הכל הוא המציא מעצמו. זה לא הקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא המציא את זה מעצמו. אין לך מה ללכת ללמוד אצלו. אז התחיל קורח להוציא לשון הרע, אני נתתי את זה, אז זיכרתי הקדוש ברוך הוא לתת על זה שיעורים, באוהל אוהל, שבט שבט, כך התפשט הלשון הרע. ואז קמה מחלוקת מאוד גדולה על משה ואהרון. אבל מה זה ויקח קורח? הוא אומר משהו, לקח ממכך רע. זאת אומרת, מיד לקח את כל, אם היה טיפה עבירות למשה ואהרון, עברו לקורח. וכל הזכויות שלו עברו אליהם. אתם יודעים איזה, אין חשבון יותר טוב מזה. זה מאוד מצער, אבל זה, לפעמים היצר הרע משתדל בן אדם והוא לא מבין מה הוא עושה. אבל מיד הוא מעביר. לפעמים אני אומרת, תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הלשון הרע. למה? כי אני אומרת, כנראה שצריכים עוד זכויות.
אנחנו לא רוצים לקחת ממישהו זכויות, אבל אם הוא לא מבין שהוא נותן את הזכויות, זה שדיבר וזה ששמע, צריך להגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא. אז תראו מה אומר הזה החפץ חיים. הוא אומר ככה, והנה לכאורה יקשה, הלו אלוקים אמתו ושופט צדק, וגם לאיזה צדיק נותנים זה? מה פתאום שיקח את הזכויות של בן אדם אחר? אכן ביאור הדבר הוא כגון ששניהם דרים בעיר אחת, והרשע מתלוצץ תמיד על הנהגתו של הצדיק, תמיד יורד ואומר זה לא צדיק, מה אתם הולכים, למה אתם שומעים את התורה שלו, מתלוצץ על הצדיק ועל התורה שלו ועל עבודתו, הוא מטיל דופי עליו בעיני הבריות, תקשיבו טוב, וזה מסוכן, למה? כי גם אלה ששומעים ולא סותמים לו את הפה גם נאנשים, והצדיק מתחזק וסובל אלבונו ואינו בא בריב עמו, והולך בדרך השם לתורתו ועבודתו, ואומרים למרות הכל ואף על פי כן אני אמשיך לתת שיעורי תורה. אז כשיבואו לדין לעתיד לבוא, הרשע מאבד חלקו בזכויותיו, כי מלבד שהוא לא רצה לעבוד את השם, עוד היה מתלוצץ במי שהוא עובד השם, וגם קרר על ידי זה עבודת השם בעיני הבריות, כי אלה שקיבלו את הלשון הרע לא יבואו יותר לשיעור, כי שמעו לשון הרע לא יגיעו, אז כבר התקררו, אז מנע מהם גם לשמוע תורה, אז האבון שלו הוא ממש גדול, כל כך גדול ש... רק בצד השני הוא מבין כמה זה גדול, פה הוא חושב שהוא חוגג, כי היצרה, איפה ירקוד היצרה? לפני מי שמוציא לשון הרע, לפניו הוא רוקד. ולכן נשים יקרות, אל תיפלו ברוחכן נשים יקרות, כי על זה משלמים בסוף. אז לכן הוא מאבד את חלקו, כי הוא גרם לאחרים גם לאבד, וקרר אותם, קרר אותם מעבודת השם בעיני הבריות, כי הוא גרם שם רע לאותו אדם. ולמי שייכות כל הזכויות, לצדיק שכנו, שהיה מתלוצץ עליו, שהוא היה צוחק עליו, וגרם לו ביזיון וכלימה, וגם היה צריך להתחזק תמיד, ולא להרפות מהעבודה, כי אתם יודעים, זה לא פשוט, גם משה ואהרון, זה לא היה פשוט שבאו וצחק עליהם, ואמר את מה שאמר עליהם קורח, ואז כל העם, זה כמו, אתם יודעים, זה כמו אש בשדה קוצים, כל העם ירדו עליהם, כל העם לא האמינו בהם באותו רגע. לכן משה רבנו מה ביקש? שתיפתח האדמה ותבלע, שיהיה משהו יוצא דופן, שכולם יראו שזה מהקדוש ברוך הוא. אבל אז מה קורה? כשאותו צדיק שומע שצוחקים עליו ומדברים עליו ככה, זה מוריד את המורל. אולי אני לא צריך להעביר שיעורי תורה, אולי אני לא, משהו לא בסדר אצלי. זה מוריד, כן, בדיוק. אומר הקדוש ברוך הוא, בני, אני נתתי לך את הזכות ללמד, אני נתתי לך זכות להנהיג את האנשים, זה לא מגיע ממך, זה מה שאני רוצה בני. אז מה קורה? מתחלפים, זה מקבל את הזכויות של זה, זה מקבל לו עלינו את כל החובות שלו, ואז רשע לוקח חלקו וחלק חברו בגיהנום, וצדיק לוקח חלקו וחלק חברו בגן עדן. שאנחנו כולנו נזכה, נשים יקרות, לקחת רק דברים טובים. תדעו לכם ששנאת חינם זה בגלל הלשון. אבל אני עוד פעם תמיד אומרת, אין מוציאי לשון הרע אם אין מקבלי לשון הרע. אם אדם לא פותח את האוזן להקשיב ללשון הרע, אין בן אדם שמוציא לשון, כולו יכול להוציא, למי הוא יוציא? זה האנרגיה שיש לו בפנים, הוא רוצה לעשות רע לבן אדם, אבל איך הוא יוציא? הוא צריך שותף לזה. אם אנחנו נותנים את האוזן, אני לא רוצה לשמוע. בפירוש, כי צריך לסתום את הפה, כי איוב לא סתם את הפה של בלעם. שלושה היו בעצה, היה פרעה, היה איוב, היה בלעם והיה יתרו. בלעם, יתרו ואיוב נתנו עצה לפרעה מה לעשות לעם ישראל, נשים יקרות. אבל יתרו אומר, אל תעשה להם, אל תשפיט אותם, אל תגרום להם להיות עבדים, כי יש להם אלוקים גדול, הוא משלם לכולם על מה שהם עושים להם. לא רצה לשמוע פרעה, רצה להרוג אותו, ברח יתרו, לקח את המקל, את המטה ושם את שלו בגינה. זה המטה של משה אחר כך. אבל איוב ראה שזה בלאו הכי לא יעזור, כי הוא לא יקשיב לו, הוא לא אמר מילה. לא עלינו, הקדוש ברוך הוא לקח לו את הילדים, לקח לו את הרכוש. למה? כי השתיקה אינה כהודעה, אני מסכים איתך, זה גיבוי. אתה נותן כוח למי שמוציא לשם, כמו לסתום לו את הפה, אתה נותן לו כוח להמשיך. כלומר, הנה, אני מקובל על החברה, אני שמעתי, עכשיו אני יכול להמשיך לאחרים להפיץ את אותו דבר. אז אני רוצה לומר לכם, היום אנחנו נמצאים במצב, נשים יקרות, שהוא לא פשוט. כי, אני אתן לכם סיפור מהמם, שדווקא הבעל של עירית, של אורית אמר לי, אני חייבת להגיד, מיכאל, נכון? אני אומרת את זה בשמו, אמר לי מאוד יפה, את סיפור מאוד יפה. הוא סיפר לי שיום אחד הגיע אדם לחפץ חיים. הוא הגיע אליו וביקש לנו ברכה, אתם יודעים, מגיעים לצדיק לבקש ברכה. טוב, אז הוא מבקש ברכה, נשים יקרות, והוא אומר לו, מה אתה רוצה, בני? אז הוא אומר לו, אני רוצה ילדים, אין לי זרע בר קיימא, בבקשה, תברך אותי בילדים. טוב, הוא מברך אותו החפץ חיים, במזונות, בחיי, שיהיה לו שלום בית, אבל רק ילדים הוא לא מברך. עוד פעם הוא אומר, זה יכול להיות.
הוא מבקש ממנו עוד פעם, אומר לו, אבל הרב, אני באתי, אני רוצה ילדים, זרע בר קיימא. אמר לו, החפץ חיים, תאמר לי, בני, למה אתה רוצה ילדים? לא, מה זה זה שאלה? הרב, אני רוצה שאת, כמו שאני שומר מצוות, יהיה לי בן שמשיך אחריי, יגיד עליי קדיש, ומשיך את אחריי את כל המסורת, ויראה השם, ויתן לי זכויות בשמיים. אמר לו, תקשיב, בני, אני רוצה להגיד לך, הוא אומר, שהיום בזמנים שלנו, הוא אומר, עד עכשיו היו אומרים, התפוח לא נופל רחוק מהעץ. הוא אומר, אבל בזמנים שלנו אי אפשר להגיד את זה. כיום בזמנים שלנו, נשים יקרות, יש רוחות מאוד גדולות, מאוד חזקות, תראו איזה הוריקנים יש. הוא אומר, היום התפוחים נופלים רחוק מהעץ. הם נופלים רחוק מהעץ, הוא אומר לו. אז תדע לך שהיום זה לא פשוט. תדעו לכם, נשים יקרות, היום זה לא פשוט להילחם ביצר הרע. והוא מגיע בדמויות ובאנשים מאוד שונים, והעבודה היא קשה, כי באים בדרך כלל כאילו בטוב לאנשים. וגם לפעמים הילדים שלנו, נשים, באים בטוב, אומר הזוהר הקדוש, נתתי לכם זאת זיכה אותי הקדוש, ללמד אתכם על האדם הראשון. אומר הזוהר הקדוש, איך אתה יודע מי אדם? לפי המשפט הראשון שיוצא לו מהפה. זאת אומרת, אתה רואה איך הוא מגיע ואיך עושה לשון הרע, איך בן אדם שמוציא לשון, מה עושה? הוא קודם בא ללטף את האדם, כדי להרגיש נחמד לידו, ואז הוא שופך את הרעל. אבל נשים יקרות, אנחנו עובדות כל כך קשה על המצוות שלנו, למה להעביר את זה לאחרים? למה לא לשמור את זה לנו ולילדים שלנו ולכל עם ישראל? למה להתנקות? רק אנחנו נגלה פשוט שזה לא קיים, ויש לנו מחסנים מצד שמאל, שאנחנו אפילו לא ידענו שהם קיימים שם. לכן נשים יקרות, גם אם הילדים שלנו לא הולכים בדרך, וגם אם אנשים מדברים עליהם, נשים יקרות, לא להתייחס. למה? הקדוש ברוך הוא רחום וחנון, ואם הוא נותן יסורים, ואין יותר יסורים קרועים מאלה שהילדים לא הולכים תמיד בדרך שלנו. אין יותר יסורים, אין אמא ואין אבא שלא מרגישים את זה, זה כמו חתכים בנשמה. אבל תדעו לכם, הילדים האלה טובים, הם בני מלך ובנות מלך, שאסור חלילה וחס להכפיש את שמם, כי אף אחד לא יודע מה האמת באמת, רק הקדוש ברוך הוא יודע את האמת. ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, לכן לקבל, החסד מתחיל בבית, להראות חסד עם הילדים בבית, גם אם לא כולם הולכים בדרך, להראות חסד ואהבה, ואהבה היא בחיבוק, בנשיקה, במילה טובה, נשים יקרות, ולדעת ולהתפלל עליהם, ולשים כסף בצדקה, ולהדליק נרות, ולנשק מזוזה, ולדעת שתדעו לכם, כמו שאמר הרב הרוש, נשים יקרות, הוא אומר שתדעו לכם, כל מה שהם ספגו, זה בסוף יוצא. אתם זוכרים, תמיד אמרת לכם, ילדים הם כמו ספוג. הם ספגים, ספגים, ואז מגיעה השעה, לוחצים על הספוג, כל המים יוצא החוצה. הם יחזרו ובגדול. אמן. תזכרו מה אני אומרת לכם, ולא רק יחזרו, אלא איזה כבוד יעשו לקדוש ברוך הוא. ואיך יהללו וישבחו את השם של הקדוש ברוך הוא. למה? כי הם בני מלך ובנות מלך. זה לא סתם, אל תזלזלו. אומרים, תיזהרו מהעניים, כי מהם תצא תורה. תיזהרו, נשים יקרות, לא לזלזל, גם במי שלא שומר מצוות. כי אתם לא יודעים איזה זכויות ואיזה צדקות יש לאותו אדם. ואיזה זכות מגיעה לו משמיים ואיזה אבות היו לו. אף אחד לא יודע. אז חלילה וחס, שלא ניקח את התפקיד של הקדוש ברוך הוא. והכי קל, תדעו לכם, בבית זה הכי קל לשפוט. אנחנו, את הילדים, את הבעל, אנחנו שופטים כל הזמן. הכי קל. מבחוץ גם שופטים, אבל לא אנחנו, לפחות אנחנו מבפנים נסנגר. נדמה לקדוש ברוך הוא, מה אנחנו לומדים בתומר דבורה? משום מה אנחנו לומדים פה? אנחנו לומדים שצריך להידמות, ראוי שאדם ידמה לקונו. והקדוש ברוך הוא, כמה פעמים אנחנו לא עושים מה שהוא רוצה? כמה אנחנו, שאנחנו שומרי מצוות, כמה פעמים אנחנו מפספסים דברים? אז אם אנחנו, ואנחנו מסולחים לעצמנו, אחת, שתיים אנחנו סולחים, אז זה בטח לה, תדעו לכם, במידה שאדם מודד לאחרים, מודדים לו. אם אדם מודד בדינים לאחרים, ככה גם מודדים לו, עלינו לא. ככה זה עובד, כי העולם זה הכל מידה כנגד מידה. לכן, נשים יקרות, בוא אנחנו כולנו נמדוד ברחמנות, בסלחנות אחת לשנייה. בוא אנחנו כולנו נסתום תפיות של אלה שיוצרים כתרוג על עם ישראל. יש מספיק כתרוג בשמיים עלינו, לא צריך להוסיף כאן במקומות האלה. חלילה וחס, בכל קהילה וקהילה, אנחנו רואים שיש כאלה ניצוצות של עמלק, וזה עמלק בערב רב. כי אומר החפץ חיים, איך אתה יודע מי זה עמלק בקרבנו? הוא נראה יהודי. אומר, תחפש את השורש של המחלוקת. זה שמתחיל להוציא את הלשון הרע ועובר מאחד לעשות מריבות ושנאה בין יהודים, תדע לך, זה עמלק. זה עמלק, זה רק נראה יהודי, זה עמלק, כי היום בדור שלנו, למה קשה היום? כי בקרבנו יש עמלק בערב רב.
אז כאשר אנחנו לא מכיר, אנחנו לא יודעים, לא יכולים להצביע ביד, אבל כשיגיע המשיח אלו כולם ייעלמו, אין להם זכות להישאר, דרך הריח המשיח כבר ייפטר מהם, אבל בינתיים כשאנחנו רואים כזה דבר, אני מבקשת בכל לשון של בקשה, מאחר בחורבן בית שני היה בגלל שנאת חינם, ושנאת חינם היא בגלל הפה, שהפה והלב לא שווים, זה שאדם בא מחבק בן אדם אבל כבר מאחורי הגב הרג אותו, זה נקרא שנאת חינם, נשים יקרות. אז אנחנו, איך אנחנו מתקנות את זה? דרך אהבת חינם. איך אהבת חינם? אז זה סליחה, מכילה, רחום וחנון, ממש ככה. אנחנו צריכות להידמות במידות לקדוש ברוך הוא. מפה זה מתחיל, נשים יקרות. ואז דיברנו על ציצית בפעם האחרונה, ואמרנו שציצית מגנה על האדם. ואתם זוכרים, אמרנו שצריך להיות טיל תחלת על הציצית. ובאחד השיעורים שנתתי את זה, אמרה לי אחת הנשים, אבל מה זה תחלת? מה הסוד של התחלת? מה זה? אז תראו, אני רוצה לתת לכם. בסייעת, אמרנו, עברנו, אמרנו זה שמיים תחת כיסא הכבוד, אבל אני הולכת בסייעת הדשמיה לתת לכם ממש מה זה תחלת. אז בואו תראו, אני תראו לרשום את המילה תחלת, כי זה מאוד מרגש. לרשום את זה בכחול, שזה יהיה תחלת. עכשיו בנות תסתכלו. תו! אנחנו עומדות עכשיו, אתם חייבות להקשיב ולהיות איתי שתבינו על מה אני עושה. תורידי את השקית קצת שתוכלי לראות אותי ולהפריע לך. תף זה 400 בגימטריה, חף זה 20, למד זה 30, והתף האחרונה עוד פעם 400. כמה זה ביחד? 850. בסדר, זה תחלת. שנמצא פתיל תחלת אחד בכל אחד מארבע כנפות הציצית, כי עברנו שיעור שלם הציצית ועל הזכויות של לשים ציצית ומה הסודות של עכשיו, אנחנו יכולים להבין מה זה התחלת. אני מביאה לכם את אור תורה של רבי פנחס בן זכריה הכהן, שזה מדרש של תימנים על התורה, על חמישה חמישי תורה. תראו, זה כזה קטן, חמישה חמישי תורה יש פה, אבל זה בבחינת מועט שמחזיק מרובה. לא קל להבין מה שכתוב בספר הזה, כי זה הכל כתוב במעט שמחזיק זה, צריך להבין, והמבין יבין, או ליודעי חן, אז, אבל זה פשוט, אין לי מילים להגיד לכם כמה שזה יקר הספר הזה. ואני רוצה בפרשת תרומה, בחומש שמות, כתוב ככה, ואתם יודעים שגם הלבוש של הכהן היה עם תחלת, אז כתוב את תחלת בארגמן, וכתוב ככה, תיתן חדרים יש בגיהנום, כמניין תחלת, תסתכלו, גיהנום זה תיתן חדרים, תף 400, עוד תף 400, נון זה 50, כמה זה? 850, תיתן חדרים, זה פשוט ב-numerical value, מספרים, אז זה, במקום לרשום במספרים, אז רושמים בעברית, תיתן, זאת אומרת תף, תף ונון זה 850, כמניין תחלת, תיתן חדרים יש בגיהנום כמניין תחלת. עכשיו ממשיך ואומר ככה, מה זאת אומרת? יש חדרים, בגיהנום יש חדרים שהמספר שם זה 850, אז 850 בעברית זה תיתן תף תף, זה כי זה 400 400, ונון 850, כמניין תחלת, כי התחלת זה בדיוק 850. תראו מה זה מציל את הגבר גם מגיהנום, הציצית שבסך הכל לבשים אותה. כמה בנים אומרים לי, אבל מה זה מציק לי, אני אומרת, אבל בלאו הכי אתה שם גופייה, אז גופיה עם ארבע כנפות, ואתה מוגן, זה כאילו קיים את כל המצוות כולם. טוב, בואו נמשיך ונראה מה הוא אומר. ובאלו החדרים לילך אפילו צדיק גמור. זאת אומרת שגם צדיק גמור עובר דרך 850 החדרים של גיהנום. ולמה? לעלות נשמתם של רשעים. יש לו זכות להיכנס לגיהנום ולהעלות נשמתם של רשעים. צדיק גמור, יש לו זכות. הוא נכנס פנימה לחדרים האלה ומוציא נשמות, מציל אותם, לוקח אותם לגן עדן. ויש בהם תוקף. תוקף שאינן תוקפה דדינה. זאת אומרת שיש דבר כזה שנקרא תוקף, שהם דין רך, כאילו לא דין קשה. אז בואו נסתכל, כמה זה תוקף? תף זה 400, תקוף זה 100, פי זה 80, כמה זה ביחד? 580. נכון? זה ה-580. עכשיו בואו נסתכל. אז שאינן תוקפה דדינה ונשארו, מה נשאר? 850 פחות, בואו נרשום כאן, 850 פחות 580. כמה זה ביחד? 500. זה 0, זה 7, וזה 2. 270. מה זה 270 בגימטריה? 200 זה שווה ריש.
ו-70 שווה I, זה רע. אתם רואים? עשיתי 850 שיש, של, מספר, מספר חדרים בגיהנום, פחות, פחות, 580 שיש בהם דינים לא קשים כל כך, נשאר רק חדרים שיש בהם דינים קשים, ששם אפילו צדיק לא יכול להיכנס. לחדרים האלה אפילו צדיק לא יכול להיכנס, כמה דינים קשים שם, כמה מייסרים את הנשמות שם. אפילו צדיק לא יכול, למה כי הוא יכול להיפגע? כן, בגיהנום, מתוך ה-850, ב-580 הוא יכול להיכנס, למה? כי זה לא דין קשה, אבל ב-270 חדרים הוא לא יכול להיכנס. שם הדינים מאוד קשים לא עלינו. עכשיו עוד תסתכלו מה הוא אומר. זאת אומרת, תוקף שאינן תוקפה דדינה ונשארו רע וכשמם כן הם. הדין שם מאוד קשה. ויש מלאך אחד ששמו יהושע. יהושע? כן, תראו, אני בכוונה רושמת לכם את הכל. שמו יהושע. נשים יקרות, עוד מעט תראו. ובידו שעבה וכותב על מצחו של הצדיק. כותב שם הנקרא אתה. הוא כותב על המצח של הצדיק שם שנקרא אתה. הצדיק שבא לו. כן, שבא להציל נשמות מגיהנום. עכשיו תראו. ואז אפילו באותן חדרים רע, אין שטן ואין פגרה. השטן לא יכול לגעת בו. זאת אומרת שיכול להיכנס לתוך כל החדרים ולהציל נשמות. רק אחרי שהמלאך הזה שנקרא יהושע לוקח שעבה וכותב לו ברוחניות על המצח את המילה אתה. על איזה מצח? של אותו צדיק. הצדיק, הצדיק שירד לגיהנום לקחת נשמות, הוא יכול לרדת רק להיכנס ל-580 חדרים לתוקף. אבל הוא לא יכול להיכנס לרע חדרים, כי שם השטן יכול לפגוע בו עלינו. אז מה עושים? המלאך יהושע בא עם שעבה, כותב לו על המצח אתה, ואז הוא יכול להיכנס והוא לא יכול להזיק לו. בזכות ה... עכשיו בואו נסתכל. מה זה אתה השם של הקדוש ברוך הוא? כן. זה, יש בו רמז לשם של הקדוש ברוך הוא, כן. ואז לא יכולים לגעת בו. עכשיו תסתכלו. אומר ככה, ורבי פנחס, זכותו תגן לנו, אומר, הסוד גילה לנו דוד המלך עליו השלום. איך הוא גילה לנו? עכשיו תראו כמה זה יפה. כתוב גם כי ילך בגי צל מוות. בפרק חף ג' בתהילים, גם כי ילך בגי צל מוות לא יראה רע כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך הם הינחמוני. טוב, בואו נסתכל. אנחנו רוצים לדעת איפה נמצאים החדרים. גם כי ילך בגי צל מוות, בואו נסתכל על גי צל מוות. ג' זה 3, וי' זה 10, וא' זה 1, יחד זה 14, נכון? עכשיו, צדיק זה 90, ל' זה 30, מ' זה 40, ו' זה 6, ת' זה 400. כמה זה ביחד? 40 ועוד 90. 400 ו-90. 566, לא? 66. תראו, אני רק בתחת את המספרים. צדיק זה 90, ל' זה 30, מ' זה 40, ו' זה 6, ת' זה 400. כמה זה ביחד? 566. אז גי צל מוות, כמה זה ביחד? 566 ועוד 14? 580. 580, כמניין תוקף חדרים שהצדיק יכול להיכנס. תסתכלו, 580, הנה, זה ה-580 כמניין תוקף חדרים שהצדיק יכול לרדת אליהם. ולאסוף משם נשמו. אז כתוב, גם כי ילך בגי צל מוות, לא יראה, מה לא יראה? רע. את הרע חדרים. את הרע. את הרע חדרים, את ה-270 חדרים. תראו, גם כי ילך בגי צל מוות לא יראה רע. זה פשוט מאיר את העיניים. תרשמו, כי זה ממש, תעבירו את זה הלאה לאחרים, זה פשוט, איך דוד המלך הכניס בסודות את זה. אז גם כי ילך בגי צל מוות לא יראה רע, את מה? את ה-270 חדרים. אני לא מפחד, למה? אפילו אם אני נכנס ל-580 חדרים. יש לך את זה בקסטה. זה יהיה כשאחר כך נעשה קסטה. לא יראה רע. אתם אומרים, אני לא מפחד מ-270 חדרים שאסור להיכנס אליהם כי שם הדין הוא קשה. למה? כי אתה עמדי. אתה. אתה. תסתכלו. אתה. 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 השם שכותב המלאך. איזה מלאך כותב אותו? עכשיו אני אראה לכם את זה. תראו, זה פשוט דבר מרגש. אמרתי יהושע. איך אתם יודעים שזה יהושע? תסתכלו. עמדי.
שבתך ומשנתך המה ינחמוני. תיקחו את האותיות, תסתכלו, יהושע. אתם רואים? אתם רואים את זה? יהושע. אתם רואים? אתם רואים את זה? עכשיו אתם קוראות פרק חב ג' בתהילים ואתם תבינו לעומק. זה התחלת של הציצית, זה התחלת של הכהן בשביל להגן על עם ישראל, נשים יקרות מגיהנום. תראו מה התחלת עושה. אז צריך לקרוא את זה כל יום? את באופן עקרוני, את כמונה מתי שאת רוצה, אבל אם את יכולה תקרי. גם כי אלך בגי צל מוות, תסתכלו, אז עכשיו אני אקריא לכם ממה שאמר את זה רבי פנחס. ולדעתי הוא אומר, זה הסוד גילה לנו דוד המלך עליו השלום. גם כי אלך בגי צל מוות, גימטריה תוקף. 580 חדרים, גי צל מוות. לא עירה רע, מאותן רע חדרים שיש בהם דין חזק. מחמת כי אתה עמדי, כי השם אתה נמצא למצח של אותו צדיק. השם של אתה שכתוב על מצחי. ומי כותב ומפרש? יהושע, נשים יקרות. הנה, יהושע, המלאך. אז זה היה נשים יקרות. בשביל לתת לכם, כי בגלל ששאלו אותי מה זה התחלת, אז אנחנו דיברנו על התחלת שדומה לרקיע ולים, ומהים לרקיע, מהרקיע לכיסא הכבוד, דברנו על זה, אבל זה בסודות של התחלת. עכשיו מאוד מרגש, נכון? עכשיו נשים, כן. אז עכשיו נשים יקרות, בואו נמשיך. יתרה על כן, שאלו אותי, ואני רוצה לתת את זה גם כאן, שאלו אותי איך גוזרים ציפורניים בידיים. איך גוזרים ציפורניים בידיים? למה? כי חלק מהעניין נשים יקרות, אנחנו דיברנו על זה שמנשקים את הידיים של ההורים, ולמה מנשקים את הידיים של ההורים? אז אמרנו, אני אעבור לכאן, אני יודעת שלא כולם גמרו להעתיק את זה, אני אעבור רגע לפה. למה מנשקים את הידיים של ההורים? כי קודם כל ביד, תסתכלו, אנחנו חמישה חומשי תורה יש בכל יד, נכון? תסתכלו. עכשיו בואו נסתכל. אנחנו רואים את החלקים שיש על היד, יש אחת, שתיים, שלוש, בכל אחד יש 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 חלקים יש ביד, נכון? בואו נרשום 14, מה זה 14? יד. 10, כן, שווה י' וד' ד' אני אומרת, 4 שווה ד' עבר לבית יד. 4 שווה ד' ביחד זה 14 חלקים ישר יד, תראו כמה זה, הקדוש ברוך הוא, זה פשוט מהמם. שתי ידיים, יד ועוד יד, זה ידיד. אתם רואים חבר, ידיד, נכון? ידיד. עכשיו 14 ועוד 14, 14 ועוד 14, שווה 28. 28 זה כוח. זאת אומרת שאנחנו יד ועוד יד, שאנחנו עם אהבת חינה ואנחנו משלבים את הידיים אחד עם השני, כמו שעשינו אצל רבי לוי יצחק מברדיצ'ן, שעמדנו כולנו ושילבנו ידיים אחת עם השנייה וקראנו ביחד את הברכה נשים יקרות, אנחנו יוצרות כוח. וזה כוח חזק בעליונים, לא רק בעולם הזה, אלא גם בעליונים נשים יקרות. עכשיו בואו נסתכל. מה זה הכוח הזה נשים יקרות? זה ברכת הכהנים. ברכת הכהנים היא בידיים, לכן הכהנים מברכים בנשיאת כפיים עם הידיים. איך זה הולך? יברכך השם... הם סוגרים? כן, כן. אבל תסתכלו, למה? כי זה נמצא פה ברכת הכהנים. יברכך השם וישמריך. יאר השם פנה ולך ויחונקה, יישא השם פנה ולך וישם לך שלום. זה ברכת הכהנים. אתם רואים ברכת הכהנים? זה ממש בתוך הידיים נמצאת ברכת הכהנים. נמצאים פה. עכשיו בואו, לפני שאנחנו נמשיך עם זה עם ברכת הכהנים, קודם נגיע איך גוזזים ציפורניים. עכשיו אנחנו הולכים לקיצור שולחן ערוך, לסימן עין ב', ואנחנו עכשיו אני אתן לכם, כתוב ככה, וסעיף י' ד', הוא מצווה לחוף את הראש ולקוץ את הציפורניים, וכן לגלח שערות ראשו, זאת אומרת להסתפר, אם היו גדולות, לכבוד שבת קודש, ואין לקוץ ציפורני ידיו ורגליו ביום אחד, אסור לגזור את הציפורניים של הידיים והרגליים באותו יום, נשים יקרות. אסור, כי יש בזה סודות נשים יקרות. כל הציפורן עצמה זה סוד של האדם הראשון. לכן בהבדלה, כשאנחנו מברכים על מאורי האש, אנחנו מסתכלים באצבע או בציפורניים, ואפשר ואומרים שצדיקים יכולים לראות גם מה יקרה דרך הציפורניים. שמשתקף עם האור של, של ההבדלה, של הנר. אז, ואין ליקוט ציפורני ידיו ורגליו ביום אחד. גם אין ליקוט ציפורניו או לגלח שערות ראשו בראש חודש, אפילו שחל בערב שבת.
גם בראש חודש לא עושים את זה נשים יקרות. אסור? אפילו שחל ביום שבת. אז מה עושים? בראש חודש, כן. בראש חודש, כן. וגם אם זה נופל בערב שבת, שאת רוצה להתכונן לשבת. עכשיו, מה עושים? אז אומר כאן, השולחן ערוך, שבדרך כלל אז קוצצים את הרגליים ביום חמישי וידיים ביום שישי. אבל, לוקח, רגע, רגע. אמרתי בסוף, תקשיבו, אתם תשיהיה לכם תשורות לכל. אבל, לוקח שלושה ימים לציפורניים לגדול. ואז אם קצצנו את הציפורניים של הרגליים ביום חמישי, אז יום חמישי, שישי, שבת, הם מתחילים לגדול. אז זה לא לכבוד שבת, זה לא הכבוד של שבת, אז קוצצים יום לפני זה. וזה, אבל מה, לא, אבל מה, נשים יקרות, אם אנחנו, יש לנו טבילה, אם אנחנו צריכות לטבול, ואנחנו כן קוצצות, אז נשים יקרות, שומר מצווה לא ידרה. זאת אומרת, אישה שצריכה לטבילה, אריזה עליה קוצץ באותו יום. למה? כי הוא היה טובל לפני שבת. אבל הוא אמר, אריזה, זכותו תגן אלינו, אם לא טובלים, לא לקצוץ באותו יום. כי זה מפעיל דינים, נשים יקרות. הרי אנחנו עושים נטילת ידיים בבוקר. למה אנחנו עושים את הנטילה של... הרי חמש אצבעות יש גם ברגליים. נכון, 10 אצבעות. הדינים שם מאוד קשים, כי גם שם נתפסת הרוח הלא טובה. בין האצבעות היא נתפסת. אבל שם אין מה לעשות. לכן רק בידיים עושים את הנטילה. נשים יקרות. זה בקדוש ברוך הוא באחרית הימים ייקח את כל הדברים, את כל הדינים, את כל הדברים הלא טובים מאיתנו. עכשיו רגע רק התחלנו, אז איך קוצצים? אז יש מנהג, נשים יקרות. יש מקפידים שלא ליטול את הציפורניים כסדרן אלא בדילוג. מה זאת אומרת בדילוג? אז בואו תסתכלו. אני יכולה למחוק, נכון? אני אמחוק כאן את הצד הזה שנוכל... קודם לדבר על זה. אז גם מניקיור פדיקיור זה הדרך של הגויים וזה הדרך שכולנו לא קצצים, כן, את רואה? אנחנו מתפנקים. אבל אם זה לטבילה, ויש לנו באותו יום טבילה, אמרת לכם, אז מותר. כי למה? כי שומר מצווה לא ידע רע. נשים יקרות, בואו נמשיך. כל אחים את עושה מה. רגע. אני מנסה לצייר, זה יד ימין. תעשי ככה, זה יצא לך לצד. לא משנה, זה צד שמאל. טוב, הנה, זה. אוקיי, זה שמאל. נשים יקרות, אתם יודעות למה? האגודה לי בחוץ בארבע ביחד. האגודה זה עם ישראל. וכל הארבע זה ארבע גלויות. והגלות האחרונה זה הזרת, זה גלות אדום, זו הגלות האחרונה נשים יקרות, זה ארבע גלויות, מצרים, בבל, נשים יקרות, פרס ומדי ויש לנו את בבל, את אדום, אדום זה האחרונה, זה עם ישראל, לכן הוא יוצא, הוא לא שייך לכל זה. עם ישראל זה אגודל וכל אלה זה גלויות. כן, תדעו לכם, ארבע גלויות נשים יקרות. ארבע לשונות גאולה, אנחנו רואים את זה בפסח. מה, קטן ישראל? תמיד היהוד המעט שבעמים, זה אנחנו עם ישראל, למה כנגד ההי? אני עוד מעט אסביר לכם, אני לא אכנס, שלב שלב אז אתם תבינו, אנחנו נעשה את זה ביחד. אתם תבינו כשאנחנו נעשה ביחד. אז בואו נסתכל. קודם כל, מה זה האצבעות? זה האגודל. אני רושמת ככה, האגודל. אחר כך באה האצבע. טוב, אני ארשום פה קצת כאן. אחר כך באה האצבע, אחר כך באה האמה. אחר כך יש קמיצה. והזרת, נכון? איך הולך המספור של האצבעות? הוא הולך ככה, האגודל זה 1, אחר כך 2, 3, 4, 5. זאת אומרת, האגודל מספר 1, אצבע מספר 2, ממש מספר 3, קמיצה מספר 4, זרת מספר 5. בואו נלך לכאן. בואו נסתכל על יד ימין. אז האגודל זה 1, עכשיו האצבע פה זה 2, 3, 4, 5. בואו נמספר את זה לפי א' ב', אז האגודל זה א', ב', ג', ד' וה'. איך קוצצים בדילוג ציפורניים של יד ימין? לפי הנוסחה בדאגה. ב' זה 2, ד' זה 4, א' זה 1, ג' זה 3 וה' זה 5. זאת אומרת, נשים יקרות, מתחילים באצבע השנייה, הנה יד ימין, תסתכלו על יד ימין, בואו נספור אותם. זה 1, 2, 3, 4, 5. אז איפה מתחילים בב', אתם רואים בב', זה ב', עוברים לדלת, עוברים למספר 4, ואז הולכים לאלף, וחוזרים נשים יקרות לאלף, לגימל ולחמש, להי. בדאגה,
כן, תסתכלו גם באצבעות שלכם, ביחד איתי, אתם תראו. איפה זה מתחיל? מתחיל בבית, זאת בית, נכון? כי זה 1, 2, 3, 4, 5. אז אני מתחילה בבית. בדאגה. אין פשוט, בדאגה. תראו את המספור. אז בית, זה זה, זה א', ב', ג', ד', ב', אתם רואים? א', ב', ג', ד', אז ב', ד', ב', ואז ד', ד', נכון? אחר כך יש א', באים לא', וג' וה', ג' וה'. זה ביד ימין, אז זה בדילוגים. איך עושים ביד שמאל, נשים יקרות? זה ככה, ד', ב', ה', ג' וא', זאת אומרת, ד' זה 4, ב' זה 2, ה' זה 5, גימל זה שלוש, ואלף זה אחד. אז בואו נסתכל, מתחילים בארבע, איפה? זה הרי אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, מתחילים בזאת, זאת הארבע, נכון? יש לנו פה ארבע, אחרי ארבע עוברים לבית, אתם רואים? ארבע, בית, אחר כך הולכים להי, גימל ואלף. אז מתחילים ככה בסדר מ... כן, איך את סופרת? את רק תזכרי מאיפה את מתחילה לספור. זה א', האגודה זה תמיד א', כי הוא ראשון, זה עם ישראל. תמיד אחד. כל הזמן ככה צריך לגזור? אז זהו, זה מנהג, יש כאלה שעושים ויש כאלה שלא עושים. עושים אחד, כן, אחד לא. אז מה שאני עושים... לא חייבים, אבל אני מראה לכם, כי שאלו אותי, ביקשו ממני ושאלו אותי, אני מראה לכם. נשים יקרות, שאלו אותי נשים, אז אני רוצה להראות לכם, שאלו אותי איך קוצצים את הציפורניים. אז אומר שולחן ערוך, קוצצים את זה נשים יקרות, בדילוגין, לא אחד אחרי השני, כן, אבל אם כבר קצצתם אחד אחרי השני, גם בסדר, אבל תדעו לכם, זה זכות לקצוץ בדילוגים. זה משולחן ערוך אני מקריאה לכם, נשים יקרות. עכשיו בואו נסתכל. גם גבר צריך לעשות כולם, רק בידיים, לא ברגליים. ברגליים לא צריך דילוגים. לא, רק בידיים. באמת אולי נלמד את זה, לא יודעת מה, איך אני... עכשיו בנות, תסתכלו. אז מה, אבל אנחנו צריכות ללמד כל הספרדיות במכוני קוסמטיקה. אוקיי, אגב. נשים את זה, תגזיזי בבית ותחי תעשי את הרק שם. אני עושה את זה. כן. אז זהו, אז את לא עושה... תדעו אתם בהאוס, ואחר כך תעשי את המניקור שם, וזהו. רגע, אז יש כאלה שפשוט גוזרות ציפורניים בבית. זה מה שאמרת. ועכשיו, מה עושים עם הציפורניים? או ששורפים אותם, או שקוברים אותם, או שמשליחים אותם לשירותים. לא, אבל ככה אומר שולחן ערוך, רק שתדעו שזה קיים. מה מתחילים, איפה גוזרים קודם? יד ימין או יד שמאל? אז הרמה אומר יד שמאל, ויש כאלה אומרים יד ימין. אז אתם יכולים להתחיל, כי זה נכון, יש חילוקי דעות פה. אז אפשר או יד ימין או יד שמאל. אז קיצור שלך לבוא, אין בעיה. אין בעיה. רגיל. בכל מקרה בנות, יד ימין, אני רוצה להראות לכם איזה סודות יש בהם. עוד שנייה, מה את רוצה? היא עומדת ברגליים. לא, ברגליים אין. ברגליים לא צריך לגזור. זה רק בידיים, לא. לגזור באותו יום. לא צריך דילוגים. כן, רק לא לגזור באותו יום ידיים. אבל אם יש לנו טבילה וגזרנו באותו יום, אז יש לנו את הזכות של המצווה. הלך עלינו כבר הטבילה. עכשיו בואו נסתכל, בנות. הלך גם המניק שצריך. אמרנו לא נדבר. לא, אין לך פלידות, תפיס בבית. בואו נמשיך. יד ימין. הידיים מכילות את השם של הקדוש ברוך הוא יוד קי וו קי. יד ימין זה יוד קי, יד שמאל זה וו קי. אני עכשיו אראה לכם, אתם תדעו לכם, זה חסד מאוד גדול שעשה אתנו הקדוש ברוך הוא. יד ימין זה יוד קי, ויד שמאל זה מהשורש, פה מתחיל יוד קי וזה עולה למעלה, ופה וו קי וזה עולה למעלה. ועכשיו אני אראה לכם איך. אתם זוכרים שלמדנו על השמות ועל הספר של האדם, תולדות האדם, ואמר, מה אז אמרנו? אז אמרנו שכל מצווה לוקחת את השם של אותו אדם והיא נפתחת לאותיות, במילוי אותיות. כל מצווה נפתחת במילוי אותיות. עכשיו בואו נסתכל. תסתכלו בנות. אז יש לנו יוד, נכון, אסור, ויש לנו זה דינים, קי, תסתכלו, אסור לה לשלב, כן, לא משלבים אצבעות, על פי הקבלה לא משלבים את האצבעות של הידיים, למה? כי זה אומר, כי כל צד ימין שלנו זה חסד, וכל צד שמאל זה דינים, וכשמשלבים את האצבעות זה אומר שהחסד מסכים עם הדינים, ואנחנו לא יודעים איזה דינים ירדו עלינו, לא עלינו, בלילה אחרי שקמנו. אז נשים יקרות לא משלבים אצבעות, את האצבעות עצמן. אז הוא צריך... מה זאת אומרת? כשמכניסים את החוצה ואת ה...
הכל עם יד ימין, אפילו יתר יד ימינו, הכל בימין. כי זה חסד, זה לא משנה עם עצמלית, עדיין הצד ימין. למה זה חסד? כי כתוב בזוהר הקדוש מימינו של הקדוש ברוך הוא, יושבים הכהנים ומשמאלו הלוויים, והכהנים זה חסד ולוויים זה דינים. נשים יקרות. עכשיו בואו נמשיך. בואו נסתכל, אז יש לנו... אני ארשום את זה ככה. עם הקסטה. איך אנחנו פותחים את זה? בואו נרשום יוד והי. בסדר? ועכשיו אני מתחילה לפתוח. מה זה יוד? עוד פעם, זה יוד. מה זה וו? וו א' וו. מה זה דלת? זה דלת למד תו. מה זה היי? זה היי א'. מה זה א'? זה א', למד ופי. נכון? תסתכלו, נכון? אתם רואות את זה? כן. כל זה נמצא לנו בידיים. כל מה שאתם רואות שפתחנו. זה יד ימין. זה ימין, תסתכלו. זה ימין. עכשיו, איך זה נמצא בידיים? תסתכלו איתי על הכף יד ימין. אתם רואים את כף יד ימין? כן. עכשיו, זה ההי. וזה היוד. איך זה הולך? תראו, זה ממש יפה. היי זה שתי אותיות, היי א'. לכן יש רק שניים פה. זה מחולק רק לשניים. היי, א'. א' זה שלוש אותיות. א', ל', פ', זה היי. במילוי אותיות. עכשיו בואו נסתכל. י', שלוש אותיות. י', ו', ד', זה הי', נכון? ו', שלוש אותיות. ו', א', ו'. ד', שלוש אותיות. ד', ל', ת'. זה היי', וזה, תראו מה זה, זה י', ק'. עכשיו בואו נלך לצד שמאל. אמרנו זה ו', ק'. נרשום כאן, וו, כן, נכון? אז בואו נפתח את הוו, ככה כותבים וו, נכון? יש לנו וו, א', וו, א' זה א', ל' ופ', ועוד הפעם, וו, א', וו. ואז יש לנו את ה', אבל ה' הוא בדיוק כמו כאן. טוב, אז אני לא רושמת עוד פעם זה פה, זה שמאל. בואו נסתכל על יד שמאל, תעשו את זה איתי, תראו אתם, זה פשוט... והאמת היא שבאמת כל האותיות נמצאות באצבעות, בכל הידיים. כל האלף בית נמצא כאן, רק אנחנו לא רואים, אבל צדיקים ואורים כן יכולים לראות את זה. אז תסתכלו, איפה ה-היי? עוד הפעם זה כאן. היי א', נכון? זה שתי אותיות, במילוי אותיות. היי א', זה זה. ואחר כך ה-א', א', ל', פ', שלוש אותיות, א', ל', פ'. אז הנה ה-היי. עכשיו נשאר הוו. וו זה וו, א', וו. וו, א', וו. נכון? שלוש. ואז יש לנו א', א', ל', פ', א', ל', פ', ועוד פעם ו', ו', א', ו', ו', א', ו'. י', ק', ו', ק', שם השם של חסד, לכן זה כוח. לכן זה כוח. זה י', ה', ואז מתחילים מפה עוד פעם. ו', ה'. בדיוק. זה הכל נשים יקרות, זה השם של השם ממש בחסד, כל זה. זה שהכל שייך לאצבעות, אבל מאיפה זה מגיע? מברכת הכהנים. עכשיו תראו, אנחנו נעשה משהו על ברכת הכהנים. אני יכולה לרשום כאן? כן. כדאי, אני רוצה שתראו את זה, כי זה מאוד... אתם תראו, תדעו לכם שזה זכות לשמוע ברכת הכהנים. אשכנזים שומעים את זה רק בחגים, אנחנו הספרדים שומעים את זה כל הזמן. ברכת הכהנים היא מאוד חשובה. היא נותנת הרבה זכויות. אבל צריך שהכהן יהיה לו אהבת ישראל, כי הוא מברך את עם ישראל, דרכו הקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל, אז צריך שהכהן יהיה לו אהבת ישראל, וצריך שעם ישראל יהיה כלי לקבל את הברכה, וכדי שהברכה באמת תחול עליו, צריך להיות כלי, אז הכל זה הידיים, זה הכל, אמרת לכם, אתם זוכרים? וברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונק, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. נכון? אז זה נשים יקרות. אז תסתכלו. אז בואו נרשום את זה. רגע, אני אראה לכם, אתם תראו, היום נעשה... זה מאוד מרגש. ואם אישה לא הולכת לבית כנסת, איפה היא תשתה ברכת הכהנים? אז היא אומרת את זה בברכות השחר. אני אתן לכם דוגמה. היינו לפני שלוש שנים בקווינס, הלכנו לעשות ברכת האילנות. לפני ארבע שנים, אז הלכנו, זה היה כבר 12 וחצי בלילה, כמו יציאת מצרים, לקחנו כמה מכוניות, היינו המון, איזה 40 נשים לפחות, והלכנו לחפש 12 וחצי בלילה, בקווינס אנחנו רפסים חצר שיש בה שני אילנות שמראים ניצוצות של, אתם לא מבינים, הייתם צריכים לראות, זה ממש כמו יציאת מצרים. בקיצור, מצאנו מקום,
ואז אמרו לי חלק מהאנשים שם שזה יהודי האיש שנמצא שם. נכנסנו בשקט פנימה, ואנחנו רואים את העצים, אנחנו עומדים וברכים ברכת אלינו, בעל הבית יצא, שומע את הברכה, ועמדנו שם עם פנס, כדי שאני אוכל לקרוא את הברכה, שכולם יענו אמן, ואנחנו עומדים שם עם פנס, נשים יקרות, ובעל הבית יוצא, ומה זו שמח שאנחנו מברכים אצלו בחצר? בסוף הברכה אומר לנו, אני כהן, אני רוצה לברך אתכם ברכת הכהנים, אתם לא מבינות איזה קידוש של שמיים, כולנו איזה, למעלה מ-40 נשים עמדנו אצלו בחצר, והוא בירך אותנו ברכת הכהנים. אז הנה, את רואה, זכינו נשים לקבל ברכת הכהנים, זה הקדוש ברוך הוא יודע, הוא קורא ואומר, הנה, עכשיו אתם תקבלו. זה ממש זכות, וככה זה היה, כולנו קיבלנו ברכת הכהנים. ואיזה מרגש, עד היום אני מתרגשת מזה כשאני נזכרת. והכהנים אומרים יחפים את הברכה, למה? מה הם אומרים? והלווים שותים להם, נוטלים להם את הידיים. לברכך השם וישמרך יאר השם פניו אליך ויפונק יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. קודם כל תסתכלו על החלק הראשון, כמה מילים יש לנו בתחילת הברכה, יברכך השם וישמרך, שלוש, כמניין אברהם, יצחק יעקב. עכשיו, זאת אומרת חסד, גבורה ותפארת. אתם רואים? חסד, גבורה ותפארת. כתר, חוכמה ובינה. נצח, הוד ויסוד. הכל בשלישיות נשים יקרות. עכשיו בואו נמשיך לפסוק השני. יאר השם פניו אליך ויחונקה. כמה אותיות? חמש. כמה מילים, סליחה? חמש. חמישה חומשי תורה. חמש, כמניין חמישה חומשי תורה. נלך לברכה האחרונה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. כמה מילים? שבע. כמה תיבות? שבע. כשבעה ימי בראשית, שבעה רקיעים, נשים יקרות, שבעה רקיעים וכנגד שבת. שאם מקבלים ממנו את הברכה לכל השבוע. שבעה רקיעים, תסתכלו בשבת. יברכך השם וישמרך, יברך אותך בפרנסה טובה. ישמור את הגוף שלך ואת הנפש שלך. איך ישמור הקדוש ברוך הוא? זה בסוד האותיות. אני רק אתן לכם היום נגיעה בזה. תסתכלו, יברכך זה יוד, הראשי תיבות. השם זה גם יוד, וישמרך זה וו. יוד, ראשי תיבות, שהם יוד, יוד וו, נשים יקרות, יוד זה 10, עוד יוד זה 10, וו זה 6, זה 26. יוד כי וו כי שם השם. כבר בתוך הברכה. אתם רואים? שם השם? עכשיו תסתכלו. אספי תיבות, אנחנו נלך לאספי תיבות. יברכך נגמר בכ', השם נגמר בה', וישמרך נגמר בכ'. ח' זה 20, ה' זה 5, ועוד ח' 20. כמה זה ביחד? סופי תיבות. 45. 45. מה זה 45? זה אדם. מה זה אדם? זה מה? זה אחד משמות של הקדוש ברוך הוא. זה י' כ' ו' כ' במילוי אותיות. אדם, א' זה 1, ד' זה 4, מ' זה 40. השם אדם. ביחד שווה 45. השם אדם, 45. כן, למדנו את זה. השם אדם, א' זה 1, ד' זה 4, מ' זה 40, 45. תסתכלו עכשיו, מ-ה-ה, מה נשים יקרות, זה החשבון בגימטריה של י-ק-ו-ק במילוי אותיות. אוקיי. זאת אומרת שיש י-ק-ו-ק בתחילה וגם בסוף. תסתכלו, זה לא לחינם, זה גם בהתחלה וגם בסוף לשמור את האדם. וזה שם של חסד של הקדוש ברוך הוא. אחר כך כתוב, יאר השם פניו אליך ויחונקה. זאת אומרת, ביחונק, זאת אומרת, חן וחסד בעיניים של אנשים, ייתן אור, כמו שעכשיו אנחנו משכנו חוט של חסד עלינו, כשלמדנו את התורה עכשיו, אנחנו לומדות ביחד, אז בואו נסתכל, יאר מתחיל ביוד,
השם גם ביוד, פניו בפי, ואלף אליך. יוד זה 10, ועוד יוד זה 10, ופי זה 80, ואלף זה 1. כמה זה ביחד? 101. אתם יודעים מה זה 101? מאה ואחד, תסתכלו, מה זה? מיכאל המלאך! מיכאל שר ואפוטרופוס של ישראל. אז כתוב נשים יקרות, משה דחה למיכאל עד יהושע. ככה כתוב בספר אור תורה, כתוב משה דחה למיכאל עד יהושע. מה זאת אומרת? תסתכלו. כי משה במילוי אותיות זה מם, שין, והי, נכון? כן. בואו נוציא את המילה משה, את הראשי תיבות, נוציא את זה החוצה. אז מה נשאר? מם זה 40, י' זה 10, נון זה 50, א' זה 1. כמה זה ביחד? 101. עכשיו, מה זאת אומרת? מה זה מיכאל? מיכאל, מם זה 40, י' זה 10, ח' זה 20, א' זה 1, ול' זה 30, זה 101. משה הכיל את מיכאל בפנים. אז מיכאל לא יכול להיות מעל ישראל כשמשה היה. כי בתוך משה, בשם של משה קיים כבר מיכאל. מיכאל. מסתתר מיכאל, אתם רואים מיכאל? בתוך המילה משה מורידים את משה, ואת האותיות הנסתרות של המילוי מחברים, זה 101, זה מיכאל. לכן משה דחה למיכאל עד יהושע, כי כשמשה כבר לא הניג את עם ישראל, ויהושע הניג, מיכאל כבר היה שר ואפוטרופוס של ישראל. תראו כמה, הנה יהושע שדיברנו עליו קודם בפרק כ"ג, תראו כמה זה פשוט מהמם, תסתכלו. ומה זה ויחונקה ויתן לך חן וחסד? מה זה ויחונקה ויתן לך חן וחסד? תראו, ויחונקה מתחיל בוו ונגמר בכף, וו זה 6, כף זה 20, 26, י"ק ו"ק. עוד פעם שם של החסד של הקדוש ברוך הוא מגן עלינו. איך הוא מגן עלינו? כשאנחנו בבחינת אדם. איך אנחנו בבחינת אדם? כשאנחנו ויחן, אתם רואים פה? ויחן שם ישראל כנגד ההר. כשעמדו עם ישראל במעמד הר סיני, רש"י אומר, כאיש אחד בלב אחד, אהבת חינם הייתה ביניהם. לא היה פירוד, לכן כל אחד, פתאום נגלו האותיות, וכל אחד ידע לאיזה אות מהתורה הוא שייך, ומה הוא צריך לתקן, למה? כי הייתה אהבת חינם ביניהם. שום שנאה, שום לשון הרע, שום דבר שמפריד ביניהם. כי מה עושה היצר הרע? הוא מחפש הפרדה. זה לא המטרה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה חיבור וייחוד. כי כולנו גוף אחד, כל עם ישראל. כל עם ישראל זה נשמה אחת. למה אנחנו נראות שונות? כי ירדו ניצוצות של אותה נשמה, וכל אחת מתקנת חלק מאותה נשמה. ביחד עשינו את התיקול כולו. אנחנו לא יכולות אחת בלי השנייה. אף אחד מאיתנו לא יכול, שאף אחד לא ידמה לעצמו שיכול בלי השני. נכון. אף אחד מאיתנו לא יכול, כי כל התיקון תלוי בכולנו. לא שנגיד, או, זה לא נראה לי, אנחנו מוצאים אותו הצד, אז הוא לא שייך. מה פתאום? כי לעולם יראה אדם חציו, יראה את עצמו חציו חיה וחציו זכאי. אם עשה מצווה, זיכה את עצמו ואת כל העולם, ואם לא עלינו עשה הפוך ממצווה, חסך לעצמו ולכל העולם. לא רק לעצמו. כי אנחנו כולנו באנו מאדם וחווה. אז הכל מנשמה אחת, נשים יקרות, הכל התפוצץ. ולכן אנחנו שונות, כי יש הרבה דברים לתקן. אז כל אחת קיבלה חלק מהתיקון. כל אחד מאיתנו נשים יקרות. עכשיו, מה זה 101? גם אני רק נותנת לכם נגיעות, אנחנו לא נכנסים לכל, אני רק נותנת נגיעות. אתם זוכרים, לעולם ישנן אדם תלמודו 101 פעמים. כי אם שינן 100 פעם, נשים יקרות מתחייב בנפשו. הוא שוכח את התלמוד שלו. למה? כי 100 פעמים זה כמניין סמך מם. נשים, סמך מם, הסמך זה 60, מם זה 40, זה השם של היצר הרע, זה ביחד 100. לכן למה 101? כי אחד צריך לזכור את אלופו של עולם. אדם לא מת, צריך לזכור את אלופו של עולם. כתוב בפרשה האחרונה שלמדנו נשים בעלותך, כתוב נשים יקרות, והיסעו ויחנו על פי השם. וזה לומד השילה הקדוש ואומר שכל דבר שאנחנו עושים שם השם צריך להיות בפה שלנו, הכל בעזרת השם, ברוך השם, אם ירצה השם. כל דבר, אדם רוצה הצלחה בביזנס שלו, בעסק שלו, יגיד בעזרת השם. אני עכשיו, הקדוש ברוך הוא, אני הולך לעשות, אין לי ברכה והצלחה. אני, אפילו הדבר הכי קטן, אישה הולכת להכין עוגה,
הקדוש ברוך הוא, אני עושה רק השתדלות, אתה תיתן ברכה בהוגה. היא תתפח, היא תצליח, הכל בזכותך, זה לא שלי שלך. איך שאנחנו אומרים את זה, כל הבישול וכל האפייה זה אחרת. אפילו הכביסה היא אחרת. אפילו הריחות של הכביסה. עד כדי כך, אפילו הניקיון של הבית הוא אחרת. כי הכל זה, הכל שטיפה של הריח, כל מה שאנחנו עושים. צריך לזכור אדם את הקדוש, להזכיר אותו סביב השעון את הקדוש ברוך הוא. לתת ממש נגיעה בו, נשים יקרות, תסתכלו. אני רוצה להראות לכם. כתוב אחר כך, יישא השם פניו אליך, ואנחנו רק נוגעים עכשיו בדברים. יישא השם פניו אליך, זה בדיוק כמו יאר השם פניו אליך, בדיוק 101. למה? כי אותו מיישא ועוד פעם י' ועוד פעם פ' ועוד פעם א'. 101, אתם רואים פעמיים יש פה את 101. למען יראו ויראו. וישם לך נשים יקרות שלום. שלום, תסתכלו, אם תסתכלו וישם לך שלום, אם נסתכל על זה, על הראשי תיבות, שין זה 300, למד זה 30 ובב זה 6, 336, נכון? פלוס 3 האותיות בב, למד ושין, פלוס 3 זה שווה 339 עם הכולל, שזה עם המילה עצמה, עם כל זה, ועוד אחד זה יהיה 340. אתם יודעים מה זה 340? נשים יקרות? זה שני השמות של הקדוש ברוך הוא שומר דלתות ישראל. זאת אומרת, השם שדאי זה 314, שין זה 300, ד' זה 410, י' זה 10, 314, פלוס 26, י' כ' ו' כ', 340. תראו כמה שמות של הקדוש ברוך הוא זה מפעיל ברכת הכהנים, הכל של חסד. אתם זוכרים מה זה, מה זה, מה זה שומר דלתות ישראל? זה גם דובב, דובב שפתי ישנים, למדנו על זה, אתם זוכרים? דובב שפתי ישנים, נשים יקרות. אז תארו לכם, אנחנו גם מפעילים את הצדיקים, את אברהם, יצחק ויעקב, את כל האבות אנחנו מפעילים, רק בזה שעושים את ברכת הכהנים. אבל מתי עם ישראל הוא כלי? הוא כלי רק שיש שלום. שיש מתי עם ישראל? רק שנייה, אני אגיד לכם, את הזרת לא אמרת לכם קודם. מה זה הזרת? זה ראשי תיבות של... זה? איפה אני? אני ארשום את זה כאן. זה ראשי תיבות של... זה זרת. כן, אבל... זה זרוע, רמה, תישבר. זרת, ראשי תיבות של זרוע, רמה, תישבר, וזה בעצם, זה זרת, ולכן היא כנגד עשיו. הגלות האחרונה, גלות אדום. תסתכלו, זה כנגד גלות אדום. מתי עשיו יישבר? אז תסתכלו, משהו מאוד מעניין. אם אנחנו מסתכלים על עשיו בגימטריה, הנה עשיו. עין זה 70, שין זה 300, וב זה 6, זה 376. אתם רואים? עכשיו, מה זה 376? זה שלום. שין זה 300, למד זה 30, וב זה 6 ומם זה 40. 376. עשיו שווה שלום בגימטריה. נכון, נשמע מוזר? כן. וואו. איך זה יכול להיות? כי נשים יקרות, כבר אמרתי לכם, זה לעומת זה ברא הקדוש ברוך הוא. איך אפשר להתגבר על עשיו? רק על ידי שלום. רק השלום בינינו יגבור על עשיו. כי אתם זוכרים איך מרדכי גבר על המלאק על המן? רק מתוך השיעור שלם, הקדוש ברוך הוא זכרתי לתת לכם את זה, כשדיברנו על השמות, השיעור שלם עברנו על אסתר, מרדכי והמן. והראית לכם שם, מרדכי, מם ריש, נכון? מם זה 40, ריש זה 200, ביחד זה 240. מה זה נשים יקרות? המן, נשים יקרות. יש לנו את ההי, את המם ואת הנון, והמן עצמו הוא עמלק, נכון? מה זה עמלק? העין זה 70, מם זה 40, למד זה 30, 40 ועוד 30 זה עוד 70, נכון? וקוף זה 100. ה-70 ועוד 70 זה 140, ועוד 100, 240. בדיוק כמו אצל מרדכי. אם למרדכי לא היה את הכוח באותיות כמו שיש לעמלק, לאמן, הוא לא יכל לגבור עליו. כי הכל מתחיל ונגמר באותיות. לכן איזה כוח יש לנו על עשיו? הכוח של השלום. אתם רואים? למה כוח של השלום? כי מה זה המלאך של עשיו? זה הסמך מם. תסתכלו, מי זה המלאך של עשיו? המלאך שלו זה הסמך מם. זה הסמך והמם. מם פתוחה.
המם פתוחה כי היא שואבת מהאותיות כל. לכן היא פתוחה. זה מלאך, לא עלינו מלאך המוות. זה המלאך של עשיו. איך סותמים לו את הפה? כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו סותמים לו את הפה. אז זה הופך להיות סם. זה מם סגורה. סם. כשיש שלום ואחדות זה סם. סגרנו לו את הפה לסמך מם. זה בשלום. אתם רואים כי המם היא סופית. היא מם סגורה. מה זה השין של השלום? זה בזכות האבות, שלושה ובים. אברהם, יצחק ויעקב. מה זה בב? זה שש ועוד שש ועוד שש. זה חי. יש לנו חיים בזכות שהאבות עוד מתפללים עלינו. מה? כן. ואז מה נשאר? למד בב צדיקים. אתם רואים את הלמד בב צדיקים? למד זה 30, בב זה 6. 36 צדיקים, שומר הזוהר הקדוש, חייבים להיות בארץ ישראל, ועוד 36 חייבים להיות בחוץ לארץ, ביחד 72 שמות של הקדוש ברוך הוא. והמצב הכי טוב של כל ה-72 בארץ ישראל. אז נשים יקרות, איך אנחנו גוברים על עשיו? רק על ידי שלום. איך גוברים על, איך מגיעים לשלום? אהבת חינם. איך מגיעים לאהבת חינם? סותמים את הפה. אין לשון הרע. לא מחפשים דברים לא טובים בזולת, אלא עד רבה. רק את הטוב שיש, מלמדים זכות אחד על השני. בדיוק ההפך ממה שרוצה היצר, היצר רוצה פירוד, אנחנו רוצים שלום, אחווה ורעות. בדיוק ההפך, כי מה יציל אותנו בגלות הזאת, בגלל שנאת חינם חרב בית המקדש בפעם שנייה? רק אהבת חינם. אז אני רוצה לברך את כולנו בעזרת השם, שהגיע משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. שאדם מסר אליהו הנביא זכור לטוב, ולעם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ברבים, הלכה כרבים. שבוע הבא שיעור בעזרת השם כרגיל, ויש לנו אז את ההזכרה של אבא שלנו.